נפתור שאלה עכשיו בהסתברות, זה שאלת מתכונת. הקישור שלה נמצא למטה, אנחנו מתחילים, זה 5 יחידות. סקר בדק את אופן קניית מוצרי הביגוד בעיר גדולה כלשהי. הסקר נערך רק בקרב אנשי העיר שרכשו בגדים במהלך השנה. בסדר, זה בא לומר לנו שאנחנו מתמקדים רק במוצרי ביגוד. חלק מהנבדקים קנו בגדים רק בחנויות רחוב, חלק רק בקניונים, והשאר קנו רק בהזמנה באינטרנט. הדגש פה על המילה רק. כלומר, מישהו קנה רק ברחוב, רק בחנות רחוב, הוא לא קונה לא בקניון ולא באינטרנט. וזה שקונה בקניון, הוא קונה רק בקניון, לא בחנות רחוב ולא באינטרנט, ומי שקונה באינטרנט, קונה רק באינטרנט. זה חשוב. אין פה מישהו אלה שסקרו אותם, שהוא קונה בשני מקומות. במקביל. מספר הנבדקים שקנו בגדים באינטרנט היה גדול פי 1.6 ממספר הנבדקים שקנו בקניונים. בוחרים באקראי 2 נבדקים, ההסתברות שלפחות אחד מהם קנה בבגדים רק בחנויות רחוב היא 0.5775. מה ההסתברות שנבדק שנבחר באקראי קנה בגדים רק באינטרנט? אז לא כל שאלה זה עץ או טבלה, בסדר? אבל אנחנו מתחילים פה במין עץ כזה, שזה הולך ככה. אם אני בוחר מישהו בעיר הזו, בסקר הזה, האפשרות הוא שהוא קנה ברחוב, חנות רחוב כמובן, או בקניון, או באינטרנט. אמרו לנו שההסתברות, כלומר מספר הנבדקים שקנו בגדים באינטרנט, גדול פי 6 ממספר הנבדקים שקנו בקניון. אז אם זה נסמן פי, זה מספר האנשים שקנו בקניון, כלומר ההסתברות לבחור מישהו מהחבורה, מהסקר, ההסתברות שהוא קנה בקניון זה פי, אז זה גדול ממנו פי 1.6, נכון? 1.6. אוקיי, אז מה ההסתברות לבחור מישהו שקנה רק ברחוב, רק בחנות רחוב? תזכרו שהענפים האלה, זה, זה, וזה מסתכמים לאחד. ולכן מה שנשאר לו זה 1, כי זה 3 הענפים יחד, פחות 1.6 פי, פחות פי. זה 1, מינוס 1.6, מינוס 1.6, מינוס 1 זה מינוס 2.6 פי. זה ההסתברות לבחור מישהו שקנה ברחוב. עכשיו בוא נראה. נתנו לנו פה איזה הסתברות ורוצים שנמצא את פי, או את 1.6 פי. בוחרים באקראי 2 נבדקים. ההסתברות שלפחות אחד מהם קנה בגדים רק בחנויות רחוב היא 0.5775. בואו נראה מה קרה. בוחרים 2, זאת אומרת הנה, קומה ראשונה זה בחרנו את הראשון, קומה שנייה זה את השני, גם הוא יש לו רחוב, קניון, אינטרנט, רחוב, קניון, אינטרנט, רחוב, קניון, אינטרנט. אני אתן דוגמה רגע, זה רחוב, זה הראשון שנבחר וזה השני. כלומר, זה דוגמה ענף שמשקף שבחרנו 2 שקנו ברחוב. וזה לדוגמה, זה הקניון. אז הענף הזה משקף, הדייר, הנבחר הראשון קונה ברחוב, והשני שנבחר קונה בקניון. וכנ"ל זה אינטרנט. אבל כשיש הרבה ענפים, אני לא אסרטט את כל הענפים, אני אתמקד על הענפים שנתנו לנו עליהם אינפורמציה. ההסתברות שלפחות אחד מהם, מתוך השניים, לפחות אחד, קנה בגדים ברחוב, בחנות רחוב, כן, אני רק מקצר, היא ככה וככה. בואו נראה איזה ענפים משקפים קנה, שלפחות אחד מהם קנה ברחוב. אז הראשון פה קנה באינטרנט, אז אנחנו חייבים שהשני קנה ברחוב. זה. זה לפחות אחד מהם, הנה 2. פה זה לא טוב לנו, כי זה אינטרנט. קניון, אינטרנט, אינטרנט, זה לא טוב לנו. ברחוב ההסתברות לא משתנה. זה 1 מינוס 2.6 פי. הלאה, בואו נראה. אם הוא קנה, אם הראשון קנה בקניון, אז השני חייב להיות ברחוב, אחרת לא יהיה לנו. קניון, קניון זה לא טוב, קניון, אינטרנט זה לא טוב. אומרים לפחות 1 מה-2 קנה ברחוב, אז זה ענף כזה. רחוב. זה 1 מינוס 2.6 פי.
אם אנחנו באים לפה, רחוב רחוב זה טוב לנו? כן, אמרו לפחות אחד, אז גם שניים שקנו ברחוב, שניהם קנו ברחוב זה טוב. רחוב קניון זה טוב? כן. רחוב אינטרנט זה טוב? כן. אז כל זה וזה, וזה טוב לנו. אבל זה נראה לי ארוך מדי. אז תראו, חברים, אם יש לנו דבר כזה, ענף כזה, והוא מוכפל בכל אחד מאלה, אז בעצם כותבים רק את זה. עוד פעם, אין צורך לעשות רחוב כפול רחוב, ועוד רחוב כפול קניון, ועוד רחוב כפול אינטרנט. אם זה מוכפל בשלושת הענפים האלה, אפשר לכתוב רק את זה. בואו נסביר למה. שיש לנו דבר כזה, ענף, וממנו יוצאים שלושה ענפים, הם משלימים לאחד. X, Y, Z. וזה נקרא לו P. אז כמו פה, אנחנו צריכים לעשות זה כפול זה, ועוד זה כפול זה, ועוד זה כפול זה. בואו נראה למה זה מיותר. P כפול X, ועוד P כפול Y, ועוד P כפול Z. אני אוציא P גורם שותף, מה קיבלנו? P כפול X, ועוד Y, ועוד Z. יוצא שהדבר הזה זה P כפול X ועוד Y ועוד Z. כמה זה X ועוד Y ועוד Z? זה אחד, נכון? ענפים כאלה זה יחד זה אחד, אז בעצם זה אחד. אז זה יוצא P כפול אחד, כלומר לא צריך לעשות זה כפול זה, זה כפול זה, זה כפול זה, אם זה מוכפל בשלושת הענפים, מספיק לקחת את זה. עכשיו אנחנו צריכים לבנות משוואה, כי אמרו לנו שההסתברות שאחד לפחות קנה, ברחוב זה זה, אז זה הענפים האלה. אינטרנט רחוב, בואו נרשום, 1.6P כפול רחוב, ועוד קניון זה פי כפול השני רחוב, 1-2.6P. אפשר לעשות עם זה קומבינציה, ועוד זוכרים זה כפול זה, זה כפול זה, זה כפול זה, ומילים אחרות רק זה, הסברנו, 6P. נעשה זה כפול זה, 1.6P כפול 1 מינוס זה כפול מינוס 2.6 זה 4.16 פי בריבוע. נבוא לפה, פי כפול 1 זה פי, מינוס פי כפול 2.6 פי זה 2.6 פי בריבוע, ופה ועוד 1 ומינוס 2.6 פי שווה למספר הזה 0.5775. זה יוצא מינוס 6.76 פי בריבוע, זה וזה חיברנו, אוקיי, בוא נחבר את הפיים, זה וזה, מה קיבלנו? מינוס 2.6 פי, ויש פה 1.6 פי, אז נשאר פי, מינוס פי. רגע, פה את זה, חסרנו בעוד פי, אז זה נפל, נפל הפי, פי נפל, יש לנו פה 1, נעביר אותו אולי לצד השני, אז זה יוצא מינוס 1 ועוד 0.5775, אז 1 מינוס 0.5775 זה מינוס, מינוס 0.4225 וזה מינוס 6.76 פי בריבוע. נחלק את המשוואה במינוס 6.76, אז פי בריבוע שווה לזה חלקי זה. פי בריבוע יוצא 1 חלקי 16, נוציא שורש, נקבל שפי זה שווה רבע, ופי שווה גם מינוס רבע. אבל אנחנו צריכים כמובן את הפי החיובי, אז פי שווה רבע. מה שאלו אותנו? מה ההסתברות שנבדק שנבחר באקראי קנה בגדים רק באינטרנט? רק באינטרנט זה 1.6 פי. אז ניקח את זה, 1.6 פי, אז זה כפול רבע, נקבל 1.6 חלקי 4, שזה בעצם מוביל אותנו ל-0.4. אז ההסתברות שמישהו קנה בקניון זה 0.25, ופה זה היה 0.4, זה מה ששאלו קודם. וזה אם תעשו 1 מינוס 2.6 כפול רבע, או אם נשלים את זה, זה 0.65, זה צריך להיות 0.35. נכון? 0.65, 0.35. זה שמישהו קנה ברחוב. עם זה נמשיך לסעיף ב'. בוחרים באקראי 4 נבדקים, מה ההסתברות שלפחות אחד מהם, אך לא כולם, קנו בגדים באינטרנט? זה ברנולי. בוחרים 4 אנשים, אז הם,
זה 4, מספר הניסיונות. אוקיי, בוא נראה כמה הצלחות יש. בוא נראה. ההסתברויות שיש זה או לבחור, נכון? אומרים, סליחה. כתוב, מה ההסתברות שלפחות אחד מהם קנה באינטרנט? אני מדלג רגע על המשפט האמצעי. לפחות אחד מהם, לפחות אחד זה 1, 2, 3, 4. אבל פה מה המשפט אומר? שלפחות אחד מהם קנה באינטרנט, זה לא חשוב באינטרנט כרגע, אך לא כולם. לפחות אחד, אבל לא כולם, זה כולם. כל הארבעה קנו, אז את זה אתם לא רוצים. אתם רוצים לפחות אחד, אבל בלי הארבע, בלי כולם. קנו בגדים באינטרנט, אז פי שווה, פי זה הצלחה בודדת. מה זה הצלחה בודדת? אם בוחרים מישהו מהחבורה הזו, מהנזכרים, ההסתברות שהוא קנה באינטרנט זה 0.4, אם בוחרים אחד. זה נקרא הסתברות להצלחה בודדת. טוב, אז צריך לעשות בעצם ברנולי ל-1, 2, 3, אפשר לבוא בהפוך, 1 פחות 0 פחות 4. אני אשאיר את זה, נעשה ברנולי לזה בלי להתעצל. אז אפשרות 1 זה 1, 4, נכון? 0, 4 בחזקת 1 כפול המשלים, המשלים זה 1 מינוס 0, 4. בחזקת מה שנשאר, 4 פחות 1 זה 3, שווה. ברנולי שני, 2 מתוך 4. זה 0.4 בחזקת 2 בחזקת K כפול המשלים זה 0.6 בחזקת מה שנשאר זה 2. ואחרון חביב זה 3.4. 0.4 בחזקת 3 כפול המשלים 0.6 בחזקת מה שנשאר 4 פחות 3 זה 1. אז חישבנו כל 1 ו-1 וצריך לחבר ביניהם, כן? או 1 או 2 או 3, אז זה יהיה חיבור, ובסך הכל קיבלנו שההסתברות היא 0.8448. הסעיף הזה בעצם רצה שנזהה לפחות אחד, אבל לא כולם. בסדר? כי הברנולי עצמו הוא לא קשה. אנחנו בסעיף האחרון וככה כתוב. אחד מעורכי הסקר רוצה להפיץ פרסומת בקרב 60 מן המשתתפים. שימו לב, זה כבר לא עיר גדולה, זה בין 60 משתתפים. בסקר שנבחרו באקראי. בשלב הראשון הוא בוחר שניים מהם באקראי ללא החזרה. בשלב הראשון בוחר שניים מהם באקראי ללא החזרה. מה ההסתברות שהרגלי הקנייה שלהם שונים? הרגלי הקנייה שלהם שונים. תכף נחדד את זה. אבל בואו נעשה רגע סדר. העיקרון בהסתברות, זה לא תמיד יהיה מציאותי, זה יהיה מציאותי במספרים גדולים, אבל אם החלוקה שבעיר הגדולה 40%, 0.4, הם קונים באינטרנט, ההנחה היא שאם אני בוחר 60 באקראי, אז 40% מה-60 יהיו קונים באינטרנט. זו כאילו הגישה הסטרילית, המחקרית. בסדר? כלומר, הקבוצה של ה-60 אנשים משקפת את העיר. אז אם אני רוצה לדעת כמה אנשים קונים באינטרנט מבין ה-60 שבחרו, אז אני עושה 60 כפול 0.4, זה 40%. 60 כפול 0.4, זה יהיה 24. כמה אנשים קונים בקניון? 0.25 רבע כפול 60, זה 15. וכמה אנשים מתוך ה-60 קונים ברחוב? 0.35 כפול 60, כפול סך הכל, כפול 60. זה יהיה 21, וכמובן שזה צריך להשלים ל-60. בסדר? כלומר, ההתפלגות של ה-60 זה כמו ההתפלגות של העיר. 40% פה, ופה כמה שיצא, ופה 25%. עכשיו, למה פירקנו את זה במספרים? כי תראו איך הוא עושה את הבחירה. בוחרים שני אנשים, מה ההסתברות שההרגלי קנייה שלהם שונים? הרגלי הקנייה שלהם שונים. אז זה הולך ככה. איזה אפשרויות יש לי? אפשרות אחת, הראשון, שימו לב, הראשון שבחרתי קונה ברחוב, והשני קונה בקניון. איזה עוד אפשרות יש? הראשון שבחרתי קונה ברחוב, נשאיר את זה, קונה ברחוב, והשני קונה באינטרנט. כלומר, רחוב רחוב לא טוב לנו. הלאה.
איזה אפשרות עוד יש? קניון, הרגלי קנייה שונים. הראשון קניון, והשני יהיה קניון לא טוב, השני יהיה רחוב. הראשון יהיה קניון והשני אינטרנט. זה נקרא הרגלי אינטרנט. הרגלי קנייה שונים. הראשון אינטרנט והשני רחוב. הראשון אינטרנט והשני קניון. בעצם זה העץ שאנחנו צריכים לחשב. שנבחרו שניים בעלי הרגלי קנייה שונים. אבל במקום לעשות את כל הענפים האלה, אנחנו נעשה אחד פחות מה שלא רוצים. שימו לב, זה עוד לא נגמר, יש פה עוד משהו שמתחבא. אחד פחות מה שלא רוצים. מה הם לא רוצים? הם לא רוצים שאלה שיש להם את אותו הרגל קנייה. כלומר, הם לא רוצים שהראשון ברחוב והשני גם קונה ברחוב, או שהראשון קונה בקניון וגם השני בקניון, או שהשלישי, או שהראשון באינטרנט וגם השני באינטרנט. אז זה אחד, כלומר סך כל העץ, הורדנו פה את הענפים, את הרחוב הורדנו, קניון הורדנו, אינטרנט הורדנו. הם רוצים הכל, רק לא רחוב רחוב. כאילו, כשאני כותב רחוב רחוב, זה הראשון רחוב והשני רחוב. ולא את הראשון קניון והשני קניון. ולא את הראשון אינטרנט וגם השני אינטרנט. הם לא רוצים את אלה שיש להם אותו התנהגות קנייה. אוקיי, בואו נתחיל עם מספרים. מה ההסתברות לבחור מישהו ברחוב רחוב? רחוב והשני רחוב. אז כמה קונים ברחוב? 21 מתוך 60. 21 מתוך 60. אבל הבחירה היא בלא החזרה וכבר לא מדובר בעיר גדולה. ולכן ההסתברות לבחור את השני רחוב זה 20, משום שלא החזרנו, בחרנו אחד והוא קנה ברחוב, לא החזרנו אותו. אז יש לנו 20 אנשים כרגע שקונים ברחוב, מתוך כמה? 59. למה? כי זה בלי החזרה, ללא החזרה. אז זה ההסתברות לבחור שניים ללא החזרה, שניים מתוך ה-60, ששניהם קנו ברחוב. על אותו עיקרון, הקניון. ההסתברות לבחור את הראשון, שקנה קניון, יש 15 מתוך 60. אבל שהשני, עוד פעם, זה ללא החזרה, זה כבר יהיה 14, כי לא החזרנו אותו, וכבר אין 60 בחדר, אלא רק 59. אינטרנט, אינטרנט, אז הראשון יהיה 24 מתוך 60, השני יהיה 23, עוד פעם ללא החזרה, 59. אז בעצם החישוב צריך להיות אחד פחות, רחוב רחוב, רחוב רחוב זה 21 חלקי 60, כפול 20 חלקי 59, פחות קניון קניון, 15 חלקי 60, 14, 59, פחות אינטרנט אינטרנט. 24 חלקי 60 כפול 23 חלקי 59. וזה יצא 0.666. 66 אפילו 1. בסדר? זה מחשבו. זהו. זה הכל חברים. שמחתי לעזור לכם. אני אתן לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.